כמו שהוא רצה, הוא נכנס וזרק. והנה פנים מוכרות. אורן סמאג'ה, בסיבוב השלישי שלו, מול הגרוזיני, ליפרטלמי. כן, וגם אורן, כרטיס הביקור שלו זה איפונים. כאן הוא עושה איפון יפה מאוד, מהר מאוד. לאורן יש אגב תרגילים מאוד דומים של קוגה. גם הסודת צורקה מגושי, גם איפון סונאגה. שימי לב, הטלה גבוהה מאוד, מושלמת על הגב. מקנה לאורן את הכניסה לחצי גמר.